שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד 6:30 עם כל ענייני היום, אבל קודם הכותרות. נתוני הקורונה מוסיפים להיות מדאיגים, למרות הסגר יותר מ-9,000 נדבקים ביממה. בינתיים ישראל הגיעה לכ2 מיליון מתחסנים, מיד הצהרה של דוקטור שרון אלרועי פרייס. הנדבן היהודי שלדון אדלסון מתומכיה הגדולים של ישראל הלך לעולמו בגיל 87. 70 ימים לבחירות, יושב ראש כחול לבן קורא למספר ראשי מפלגות להתאחד, לפיד, חולדאי ושלח לא נהנים להצעה. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ אישר על הכרזת מצב חירום במדינה לקראת השבעת הנשיא ג'ו ביידן ב-20 בחודש, וגם דור הזום, תערוכת תמונות חדשה בחולון, מנסה להביא את סיפורם של תלמידי הקורונה. אבל אנחנו פותחים עם הידיעה הבאה, הנדבן היהודי בעלי העיתון ישראל היום, שלדון אדלסון, נפטר היום בגיל 87. אישי ציבור ופוליטיקאים רבים בישראל נפרדים היום ממי שנחשב לאחת הדמויות המשפיעות ביותר על החברה הישראלית. יחד עם אשתו, מרים אדלסון, היו מהתורמים העיקריים של פרויקט תגלית הציוני, תרמו להקמת הפקולטה לרפואה באוניברסיטת אריאל, לארגון היהודי ה-IAC, לעמותת Space.il ולעוד עשרות מיזמים יהודיים ברחבי העולם. ב-2013 קיבל אדלסון את פרס הרצל על פעילותו הציונית. אבדה גדולה. אנחנו ממשיכים עם ענייני הבריאות, עדכוני הבריאות, ואומרים ערב טוב לך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. ערב טוב. שוב, שיאים חדשים, מעל 9,000 נדבקים ביממה. איך במשרד הבריאות מסבירים את הנתון הזה לאור הסגר? כן, זה גם שיא במספר החולים הקשים, 148 חולים חדשים ביממה האחרונה, יש עלייה במספר החולים וגם במספר המאומתים. אפשר להסביר אולי את העלייה במספר המאומתים, המספר הזה 9,589 מאומתים חדשים בקורונה, בכך שזה גם צבר של ימים. אנחנו יודעים לומר שפוענחו אתמול כ-126,000 בדיקות, כאשר אלו בדיקות שלא נלקחו רק אתמול, זאת אומרת, ה-9,000 בני האדם שאותרו אתמול כנשאי קורונה, כחולים בקורונה, אלו לא חולים או מאומתים שנבדקו אתמול, אלא ככל הנראה זה גם צבר של ימים שגרם לעלייה בשיעור התחלואה. אחוז המאומתים גם הוא נשאר גבוה, אבל בכל אופן אפשר אולי לראות במגמה הארוכה יותר וגם בציפיות לאור שבועיים הריסון המהודק שהיו לנו גם, וגם לאור הממצא החיסונים לתת כתף שנכנס כבר לשבוע השלישי ולמנה השנייה של מאות אלפים שהולכים לקבל השבוע, כן. את המנה השנייה. אולי לפני שנדבר על החיסונים, אני כן רוצה לשאול אותך אם יש איזשהו קשר לנתונים או לעלייה בתחלואה לכניסה של המוטציה הבריטית שאנחנו מתבשרים שהיא הרבה יותר מדבקת, כלומר משהו כמו 5 דקות, זה מה שעכשיו משרד הבריאות שוקל האם להכניס אנשים לבידוד, יש קשר לדבר הזה למוטציה הבריטית בעלייה בתחלואה? ככל הנראה, הניסיונות להצר אולי או לצמצם את ההתפשוט של הווריאנט הבריטי עבדו. זאת אומרת, כבר אין לנו סיכוי, מדובר כבר על 10% מתוך המאומתים בישראל שכבר נדבקו דרך הנגיף הבריטי, ומכאן ההנחה שהוא כבר מפושט וקשה לעצור ולצמצם אותו. אנחנו שומעים עוד ועוד זויות על המהירות ההדבקה ועל המהירות שבה החשיפה והיכולת הדבקה שלו, ולכן ראינו גם אתמול בבית חולים שיבה, הוציאו הודעה לכל העובדים, שאם היו הנחיות עד היום בבית חולים על מגע עם חולה מאומת אחרי 15 דקות כניסה לבידוד, הורידו את ההנחיות הללו ל-5 דקות בלבד. וגם עקבנו במקור ראשון, לדוגמה, ראינו, דיברנו עם פרופסור בשבוע שעבר, שיומיים אחרי שנחשף לחולה מאומת הוא כבר פיתח תסמינים במקום 5 ימים, שזה מה שמוכר לנו, וככל הנראה גם הנגיף הבריטי אחראי לזה. זאת אומרת, מדובר, גם אם לא מדובר על פניו בנגיף שגורם לתחלואה קשה יותר או שגורם לתסמינים פחות טובים, אלא לנגיף שמועבר בצורה הרבה יותר מהירה, וזה יש לזה משמעות גם כלפי זמן הנדרש לבידוד לאדם, וגם היכולת בעצם שהוא מעביר מאדם לאדם, הרבה יותר זה אומר שצריך בשורה התחתונה להמשיך במבצע החיסונים, כדי באמת להגן גם מפניו, ככל הנראה החיסון מגן גם מפני הווריאנט הבריטי. כן, אז אם באמת דיברנו על מבצע החיסונים, ממחר בני ה-50 יוכלו להגיע ולהתחסן.
כן, זאת בעיקר בשל ההגעה גם השבוע, גם השבועות הבאים, של מיליוני חיסונים נוספים של חברת פייזר, שהם מיועדים לאוכלוסיות הללו. אנחנו נראה גם היום וגם השבועות הקרובים כיצד הרף הזה לאוכלוסיות שאליהם קוראים לבוא להצטמצם ילך וירד. התחלנו ב-60 מחולים, ירדנו ל-55, עכשיו אנחנו עומדים על גיל 50. גם הפרויקט של המורים אמור לצאת, כבר יצא היום לדרכו של חיסון עובדי מערכת החינוך, כך שאפשר לצפות שבשבועות הקרובים עוד ועוד ירדו הקריטריונים ויותר ויותר אוכלוסיות יוכלו ויקרו להגיע ולהתחסן. כן, אז דיברת באמת על החיסונים של עובדי משרד החינוך. בינתיים במשרד הבריאות תוקפים את משרד החינוך סביב הבירוקרטיה הזו של החיסונים. כן, אנחנו רואים שקרבות הלשכות השונות בין שר החינוך גלנט, שטען שבתי הספר לא מהווים מוקד תחלואה, משרד הבריאות שמנגד טען שיש להם חלק משמעותי. עקבנו אחרי ישיבות הממשלה שבה הוחלט לסגור את מערכת החינוך, ובסופו של דבר חבר הכנסת רם שפע מכחול לבן פתח את מערכת החינוך והגענו עכשיו לסגר מלא. במשרד הבריאות טענו היום שמשרד החינוך מסרבים לאפשר להם להעביר להם את השמות של המורים, של אותם צוותים ואותם אנשים שצריכים לעבור חיסון. בסוף, אחרי מעלומות שהיו תקשורתיות קצת לאורך היום, הרשימות המלאות כן הגיעו בידי משרד החינוך למשרד הבריאות, שכרגע בעצם קורא למורים, העביר את הרשימות לקופות החולים, ובעצם מתווה ומסמן לקופות החולים את מי צריך לתעדף בחיסון כעת, כאמור, עובדי ההוראה ובני 50 ומעלה. כן, כאמור, יש אור בקצה המנהרה, אבל חייבים להמשיך להישמר עם העלייה המטורפת הזו בתחלואה. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. בבקשה. 70 ימים לבחירות, יושב ראש כחול לבן, בני גנץ קורא למספר ראשי מפלגות להתאחד, לא ממש הייתה היענות מצידם, בינתיים גם בימין לא נראה שמסתמנים חיבורים. הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב איתן. קצת לא נעים לראות מה שקורה שם בשמאל, בני גנץ קורא אתמול יאיר לפיד, לחולדאי, אומר להם בואו נשב, נתאחד, אבל הם לא ממש נהנים להזמנה הזו. כן, אז למעשה אתמול גנץ ירק כאילו את הכדור האחרון במחסנית שלו, אמר אני עושה הצהרה משמעותית בשעה 20:00, כלל ערוצי הטלוויזיה, באמת נתנו לו כבוד, ואחרי זמן מאוד קצר, לפחות מה שאני ראיתי, לפחות ב2-4 ערוצי הטלוויזיה, הפסיקו לשדר את ההצהרה, מהסיבה הפשוטה שהוא לא אמר שום דבר חדש. הוא למעשה מי לקרוא לראש הממשלה נתניהו, שהוא הקפיד על כך אפילו בשלושת המערכות בחירות שעברנו, ובטח בתקופה שהוא היה שר ביטחון בממשלה שלו, ועדיין קורא לו ביבי, חוזר לאותם מסרים ישנים, ולמעשה מה שהוא מבקש זה קחו אותי, צרפו אותי, בואו נאחד כן. רשימות, כי הוא באמת מבין שככל שהזמן יעבור, הסיכוי שלו להיות חבר כנסת בממשלה הבא הוא קטן, וחשוב להזכיר שאם בני גנץ לא יהיה חבר כנסת בכנסת ה-24, ונגרר לבחירות מועד חמישי, אז בית המשפט פשוט יצטרך להחליט האם לראשונה, אדם שהוא לא חבר כנסת הוא ראש ממשלה, כי בנובמבר 21, הוא אמור בצורה אוטומטית להפוך להיות ראש ממשלה, במידה ולא ירכיבו ממשלה קבועה עד אז, אז זאת מעניין. באמת סוגיה בהחלט מעניינת. מעניין, כשהיום אנחנו שומעים גם את חולדאי אומר ברעיון שהוא לא פוסל ישיבה עם בנט או סער. כן, אז חולדאי ודאי לא פוסל ישיבה עם בנט או סער, הוא בסופו של דבר מבין שאם הוא יישב עם בנט וסער, הוא לא יישב תחת נתניהו, שלשם כך הוא למעשה יצטרף לפוליטיקה, להיות חלק מגוש רק לא נתניהו, אז זה בעצם החלום הוורוד שלהם, שכלל המפלגות מלבד החרדיות, הערביות והליכוד, יישבו תחת ממשלה אחת. אם הם יצליחו או לא, זה מאוד מאוד תלוי בחיבורים שיהיו עד הרביעי לפברואר. כרגע אנחנו עדיין רחוקים משם, וכמו שאמרו אנשי השמאל בעצמם, האגו כרגע מנצח את אותו מחנה כן. שקוראים לו רק לא נתניהו. ואם באמת דיברת על אותם חיבורים, גם בימין אין ממש חיבורים כרגע, נראה שסמוטריץ' ובנט רק הולכים ומתרחקים. נכון. אז קודם כל ראינו כבר ניתוקים גדולים מאלה, ובסופו של דבר אף אחד לא ייפול מהכיסים, סמוטריץ' ובנט ימצאו את הדרך המשותפת, אבל דבר שאנחנו כן שומעים ככה במקורבי ימינה, מה שנקרא, שכנראה הפירוד הזה צלל אור ירוק לחיבור אפשרי בין שר לבנט, שכרגע הדבר המהותי ביותר שמפריד ביניהם, זה מי למעשה יוביל איזשהו חיבור ביניהם, וגם אם רק ברית אחים, כפי שהיה ב-2015, עם לפיד, שאיזשהו הצהרה על הליכה משותפת כגוש טכני פוליטי, גם שם אנחנו באמת לא רואים מי מהשניים יוותר
על לעמוד באיזושהי רשות ממשלה שתקום. ודאי בנט לא יהיה זה שישים את כתר ראש הממשלה על גדעון סער, וגדעון סער לכל הפחות לא יעשה את זה גם מצידו כלפי נפתלי בנט. אלה ביטון רוזן, תודה רבה. תודה. הערב, אגב, איתמר בן גביר צפוי להגיע לסיפור המרכזי, שווה לראות מה הוא אומר על כל השתלשלות העניינים. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ אישר על הכרזת מצב חירום במדינה לקראת השבעת הנשיא ג'ו ביידן ב-20 בחודש, שם צפויות להיערך הפגנות. פרופסור יוסי שיין, ראש בית הספר לממשל באוניברסיטת תל אביב, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. לשעבר, אני כבר סיימתי תפקידי לאחרונה. לשעבר, אוקיי. כן, אז אנחנו רואים את, את שוח הלהבות הולך ועולה שם בארצות הברית. צפויות, אפשר להניח שיהיו הפגנות שם בהשבעת הנשיא ביידן. כן, אני מניח שיהיו גם הפגנות. זו תקופה לא פשוטה מבחינת הקורונה גם. וכמובן הפעם המערכת השמירה תהיה אחרת לחלוטין, אבל בהחלט אפשר לצפות שיהיו גם הפגנות, כן. כן, אפשר גם להניח שכל אותן הסנקציות שחברות הענק הטילו על הנשיא טראמפ, העובדה שזרקו אותו לצמיתות מטוויטר, העובדה שפייסבוק מעבירה צנזורה על הפוסטים שלו, שגם היא תביא הפגנות אולי מחוץ למשרדים שלהם? תראי, אני באמת לא יודע מה מתכננים המפגינים. ברור דבר אחד, שמו של טראמפ הוכתם, הייתי אומר, לשנים רבות בהיסטוריה האמריקאית, דבר שמכתים כמובן גם את תומכיו כרגע, והמערכת בוושינגטון מבקשת לזוז קדימה. יש יותר ויותר הסכמה בשני בתי המחוקקים שחייבים לזוז עם האג'נדה קדימה לטובת ארצות הברית, ולכן טראמפ הוא איש העבר כרגע, והשאלה עד כמה הוא יוכתם הלאה בתהליך הדחה נוסף, שעבר ממש ברגעים אלה בקונגרס בהנחה שפנס לא יפטר אותו. טראמפ בהחלט שרף את עצמו בצורה יוצאת דופן בימים האחרונים. כן, אומרים שזה כנראה חתם את הגולל על הכהונה שלו ב-2024, אבל כן מעניין לראות מה יעשה ג'ו ביידן בכהונה החדשה שלו. בינתיים הוא ממנה את אחד מאדריכלי הסכם הגרעין עם איראן לראשות ה-CIA. כן, בהחלט, אנחנו יודעים שזאת המחויבות שלו לחדש את הסכם הגרעין עם האיראנים, הוא לא יודע בעדיין איך. כל מדיניות החוץ האמריקאית תעבור רפורמה, לעתים גם בגלל ההחתמה של טראמפ יוחתמו, הייתי אומר, הפקידים והמשרתים של הממשל הקודם, למרות שהמדיניות שלהם הייתה מדיניות טובה. אני מקווה מאוד שהממשל הנכנס יבין שיש דברים מאוד ראויים שנעשו גם בממשל הקודם, אבל זה כבר שאלה של טמפרמנט שיהיה, ולכן אנחנו נצטרך להתבונן ולהסתכל, זה לא קורה מהרגע להרגע, לאמריקה יש להתעסק כמובן בנושא הקורונה, בעוד דברים נוספים. כן, כשאותנו כאן בישראל מטרידה העובדה, אם נחזור אחורה לעידן אובמה, וממש עכשיו מתפרסמת הידיעה שמחר תתכנס ועדה מיוחדת שתבחן את העברת השגרירות האמריקנית לירושלים, או את מבנה השגרירות האמריקנית בירושלים, אז החשש הזה כנראה מוצדק. תראי, אנחנו נתחיל לראות, אני לא מאמין שביידן יקבל החלטות מיידיות ומהירות, שיתחילו לזעזע את מה שקורה כאן או במקומות אחרים. יש לו אג'נדה מאוד רחבה בבית, קודם כל, ואחר כך הוא יתעסק גם בנושאי חוץ. אנחנו יודעים שנושאי חוץ, יש להם את המגמה הזאת, לפעמים שהם מטילים עצמם עליך לפני שאתה מגיע אליהם. אבל אנחנו פה בהחלפת ממשל, ולמעשה הסאגה שהתחוללה בשבוע שעבר בגבעת הקפיטול, ההתפרצות לבית המחוקקים, הרג של 6 אנשים וההחתמה של טראמפ תרמה לביידן ברמה מסוימת באשר היא יצרה איזה קונסנזוס רחב שחייבים להחזיר את ארצות הברית למסלול. במובן הזה שפתאום התכנסו כוחות רפובליקאים לתמיכה בביידן. וזה דבר שהוא ברמה האמריקאית חיובי. אנחנו ראינו היום קולות מתוך המחנה של טראמפ להתחיל לחבר את ביידן, כולל מנהיגים אוונגליסטים שקוראים לטראמפ מהר מאוד להזמין את ביידן לבית הלבן, אותו ואת קמלה הריס, להתחיל לדבר איתם. טראמפ בהחלט יוצא חבול בצורה בלתי רגילה, הייתי אומר מוכתם וחבול, בצורה כן. שלא זכורה לי בכלל בהיסטוריה האמריקאית. אגב, אם הזכרת את קמלה הריס, ראית את השערה סביב השערים שלה במגזין ווג והתלונות לא, שהלבינו אותה מדי?
מצטער שאני לא עוסק בזה. אז אני אספר לך על הסערה התורנית בטוויטר, קמלה האריס נבחרה לאתר את שערי ווג, וכל אותם הצייצנים בארצות הברית התעצבנו על העובדה שהלבינו אותה יותר מדי בפוטושופ בשער של ווג. מי אני שאגיב על, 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 על בנה כזאת או אחרת? אני מומחה בהשחרות, לא בהלבנות. אז אני באמת קטונתי מלהבין בנושאים האלה. כן. את רוצה לשאול אותי בנושאים אחרים, פוליטיקה בארץ, פוליטיקה באמריקה, שאלות יסוד, אז אני בהחלט, הזמנתם אותי, אז אני אז, כאן. אז אנחנו לא נדבר על הסטיילינג שם ונעלי האולסטר שהיא לבשה שם בשער, אבל בסדר, זה לעניין הבא. פרופסור יוסי שיין, תודה רבה לך. תודה. תודה לך. אנחנו עוברים עכשיו לעניין הבא. בשלושת השבועות האחרונים נספרו בשירות הביטחון 200 אירועים אלימים של פלסטינים נגד יהודים. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, ערב טוב, אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל, ערב טוב גם לך. המספר הזה כבר עולה בשעות האחרונות, 250 אירועים אלימים של התגרויות משני הצדדים, של מחבלים, של פלסטינאים שפוגעים ביהודים. ברחבי יהודה ושומרון, גם בבקבוקים, גם באבנים, גם במקלות וחפצים אחרים. אני לא סופר את כל הנושאים של כללות, אבל יש גם מהצד השני, ואנחנו מדברים על הערב הזה, על מספר של 250 אירועים. מאז אירוע של מותו של סנדק, הנער סנדק, זיכרונו לברכה, מאותו רגע ואילך התחילו לספור התפרעויות גם של הפלסטינאים שטוענים שכל הזמן היהודים מתנכלים להם, כמו האירוע הזה של לטענתם לפחות, או לטענת מחה שחל את כל הגל הזה, וגם מהצד השני. ועצם העובדה שאנחנו מדברים על מספרים כל כך גבוהים וכל כך משמעותיים, בהחלט מדירה עיניים גם של מערכת הביטחון הצבאית, כי הם רואים עין בעין כיצד הדברים הללו הולכים ומתפתחים, והם עומדים בצד. גם האירוע של שלשום בלילה עם הקעתו של מפקד סיירת גולני, גם היא נראית מאוד קשה בצורת, באורך מעשי ברוח המפקדים ביהודה ושומרון. גם שירות הביטחון הכללי שמסתכל על התמונה של הצד היהודי, כלומר כל אחד ואחד סופר את הצדדים שלו, אבל ברגע שאנחנו מגלים הערב הזה לראשונה מספרים שלא היו של 250 אירועים, בהחלט זה מדאיג נורא. לכן במערכת הביטחון, גם של הצבאית, גם האזרחית, כלומר גם השבק שבא מטעם משרד ראש הממשלה, גם מטעם הצבא ביהודה ושומרון עם כל הדרגים שלה, מתכנסים הערב הזה כדי ללמוד לאן פנינו, מה אנחנו עושים עם אירוע כל כך חמור ומשמעותי בתקופה הזאת. כן, פשוט לא יאמן. ועניין נוסף איתך, קובי, הרמטכ"ל אביב כוכבי בירך על החלטת בית המשפט לאסור על הקרנת הסרט ג'נין ג'נין בישראל. נכון, סוף סוף אנחנו יכולים פעם אחת לברך את בית המשפט הגבוה לצדק. לא מבין למה לקח להם 20 שנה, פשוט פשע. ליוויתי כחטב צבאי, כפרשן צבאי, את כל האירועים בג'נין, במבצע חומת מגן. אנשים נהרגו שם, החיילים מסרו את נפשם. 17 לוחמים רק בלילה אחד, בתוך ג'נין, בתוך מחנה הפליטים של ג'נין. מאז יצרו על כך סרט, כולו איבה וכולו זעם על חיילי צה"ל שחלילה פגעו ביוהרה ובתקווה הפלסטינאית. 20 שנה עמדו בתי המשפט מנגד, כל פעם ופעם שמישהו עתר נגד הדבר הזה בית המשפט התיר את פרסומו של הסרט. אמש סוף סוף החלטה מאוד מוצדקת מבחינת מערכת הביטחון, כמובן מבחינתנו גם של הצדדים שמסקרים את הצבא, ברכה מאוד חמה, מאוד ברורה ובהירה של הרמטכ"ל שלא נוהג להתערב בעניינים תרבותיים, אבל הפעם אני עומד לצד אלה שמנעו וימנעו את הקרנתו והפצתו של הסרט הזה ג'נין ג'נין בישראל. כן, בהחלט חשוב. קובי פינקלר, תודה רבה לך. תודה. ומצטרף אלינו עכשיו אחד הלוחמים שעמדו מאחורי התביעה הזו, יונתן ון קספל, לוחם לשעבר מסייעת 70-20. שלום, ערב טוב. נכון, ערב טוב. אז ב-2003 אסרה המועצה לביקורת סרטים על הקרנת הסרט בישראל, אז בג"ץ ביטל את ההחלטה. מה קרה עכשיו שהחליטו, שבית המשפט המחוזי החליט לאסור על הפצת הסרט? מה השתנה בעצם? אחרי שהותר לו להקרין את הסרט, אני ועוד ארבע חיילים הגשנו תביעה לשון הרע.
ואז הוכחנו בעצם שמוחמד בקרי שיקר, הוציא משום לשון הרע, עשה את זה כדי לפגוע בחיילי צה"ל במימון לרשות הפלסטינאית, ולא עשה שום דבר כדי להוכיח את השקרים שלו. הוכחנו קרס, ובעצם מוחמד בקרי הוא שיקר. אנחנו לא זכינו מכיוון שאף אחד מהחמישה חיילים לא הופיע בתוך הסרט. ב-2015 סגן אלוף ניסים מגנצ'י, הוא ראה את הסרט הזה, הוא ראה את עצמו בתוך הסרט הזה. תנסה רק לשפר קצת את, את הקרבה שלך למיקרופון, כדי שנוכל לשמוע אותך קצת יותר טוב. ניסים הוא בעצם החליט להגיש את התפייה הנוכחית. כן. אני תומך בו, אני מאוד שמח שהוא זכה. החלטה מאוד אמיצה של השופטת בבית משפט המחוזי בלוד. יש שופטים בלוד, ואני מאוד מברך, ופסיקה מאוד חשובה, מסר מאוד חשוב. המסר הזה בעצם שולח את הפח, את הסרט של מוחמד בקרי, ג'נין ג'נין, לפח של ההיסטוריה. הוא מצטרף לסרטים אנטישמיים, ואנטי-ישראלים, ואנטי-יהודים, כן. לפח השפעה. יחד עם הסרטים כמו היהודי הנצחי. כשאני חייבת לשאול אותך, כי כמעט 20 שנה לקח שהסרט הזה באוויר, עד שהצדק יצא לאור, עד שהצדק יעשה, ואיך אתה מרגיש כמי שלחם בג'נין, כמי שלחם שם בקרבות הללו, שאתה יודע, מחתימים את שמך ואת שם צה"ל בסופו של יום? הכי קשה של החברים שלי שנשארתי שם, שנתנו את החיים שלהם לתואר הנשק, לשמירה על חיי האדם, על הציות ועל על, על התושבים במחנה פליטים בג'נין, חזרו הביתה, חזרנו הביתה וקיבלנו את הסרט הזה. אני, מבחינתי, הקרב הזה התנהל בהמשך לקרב במחנה פליטים, הוא התנהל בתקשורת, ואתמול בערב אני הרגשתי שאני סוף סוף יכול להוריד את הציוד שלי, את העריפות שלי, את הכסדה שלי, להניח את הנשק, ובינתיים אנחנו ניצחנו בקרב. אני מאוד מקווה שמוחמד בקרי למד את הלקח, ישלם, יתנצל, יגנוס את הסרט שלו, ויפסיק עם הסיפור הזה. כן. עכשיו, אם הוא בוחר לא לעשות את זה, אז אנחנו ניפגש גם בבית משפט עליון, נשקול את צעדינו, ונראה. כן, הוא אגב לא היחיד שעושה שימוש, אתה יודע, בצהל, לצרכים פוליטיים. איך אתה מרגיש כשעד היום ארגוני זכויות אדם משתמשים בקרב הזה ובקרבות אחרים כדי להסביר את אכזריות צהל ולהחתים את החיילים? אין סרט שדומה לסרט של מוחמד בקרי. הסרט של מוחמד בקרי יוצא דופן, הוא רצוף בשקרים, הוא מייצג אותנו, כחלי צהל, כחבורת שרוצחים ופושעים, שבזזנו, רצחנו. אני עוד לא ראיתי סרט שהוא דומה לזה. אז לכן, במקרה הזה, הסרט הזה הוא חייב להיכנס לפח, חייב לסלק אותו, ואם הוא ממשיך להקרים אותו, אז אנחנו נשמור לעצמנו את האופציה, להמשיך ללחם בו. כן. אתה עוד בקשר עם החברים מהמסייעת? אני עדיין עושה מילואים, אני בן 50, עדיין עושה מילואים, אני רואה את הכל אחרי, אני בחפק שמחת, אני מרבה אוהב לבקר במסייעת, זה המשפחה שלי, זה החברים שלי, אלה הלוחמים, חלק גדול מהם המשיכו לשרת עד היום, ואני חושב שזה חשוב מאוד להמשיך לתרום. גם אחרי 19 שנה קיבלנו תמיכה מאוד חזקה ומאוד רחבה, שכל הדרת הפיקוד, מהרמטכ"ל, לפצ"ר, לאלופים נוספים, מפקד חטיבת המבצעים של צה"ל, אלוף מזרחי, הדרג הפוליטי משמאל וימין, זה לא עניין פוליטי, פה יש פה עובדה, הוא בא עם סרט שקרי, מציג אותנו כחברה רוצחים שפושעים, ואני חייב להגיד, לכל עורכי דין, גם אמיר טיטונוביץ' וגם הרצוג נאמן וגם הטרצור ואפילו היועץ המשפטי לממשלה שהוא הצטרף לתביעה הזה, הצדק יצא לאור.
אין ספק שהצדק יצא לאור. יונתן ון קספל, לוחם לשעבר במסייעת 70-20, תודה רבה לך ותודה רבה על השירות שלך, שעד היום אתה עולה על מדים ונותן את חלקך למען המדינה. תודה רבה. תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם מחאת המזוקנים שקוראים לאפשר לכל חייל לגדל זקן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, הללי בת השנתיים סובלת מליקוי ראייה שנובע מפגם גנטי נדיר. עכשיו ההורים שלה פונים לציבור בבקשה לעזרה. הם מצטרפים עכשיו אלינו, הילה ויוחאי טובול. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז מתי גיליתם שיש להללי המתוקה הזו לקות ראייה? אנחנו גילינו את זה כבר ממש בגיל חודש, ראינו כבר את הסימפטומים הראשונים. הייתי מניקה את הללי והייתי רואה כל הזמן שהעיניים שלה לא מפסיקות להסתובב ולרצד, והבנתי שמשהו לא רגיל, זה לא תופעות ששנת רם רגילה לתינוקת, והבנתי שיש פה משהו חריג שצריך להעביר את זה הלאה. תפסתי את זה בלייב ופשוט התחלתי לשלוח את זה לאנשים שאני מכירה, וזה הגיע לידיים טובות של חברה טובה, התאשפזנו ברמבה והתחלנו בירור. ואז מה גיליתם? שמדובר באיזושהי תסמונת נדירה, נכון? בשלב הזה עוד לא הבנו שזה ממש ככה תסמונת נדירה. לקח לנו ככה, אנחנו הבנו את התופעה בגדול, זה תחת, אותה תסמונת היא תחת קטגוריה של תסמונת, של משהו שהוא ככה נחשב יותר נדיר, יותר נדיר, כן? ולקח לנו זמן להגיע לזה רק ככה ב... הזיהוי הראשון היה ניסטגמוס, שזה דבר שהוא יחסית שכיח, שזה ריצול בראייה, ובעצם מהזיהוי הראשוני התחלנו להעמיק את הנושא, והתחלנו מחקר גנטי בהדסה עין כרם, אצל פרופסור בור שרון היקר, ובאמת שיועדנו שם למחקר מאוד מיוחד, שבו מדריקים גן במדס לרשתית, בציפייה גדולה של אלית התאים לו, ולצערנו לפני חודש הבנו שאנחנו לא מתאימים למחקר, כי נמצא אצל הללי גן ממש נדיר, שבעצם בעקבותיו היא לא יכולה להתאים לטיפול החדשני הזה, ולכן פנינו אל חוכמת ההמונים. שמה זה אומר? למה בעצם אתם מחפשים עוד אנשים שנושאים את הגן הזה, והאם יש לכם איזשהו מידע מספרי על כמה אנשים כאלה יש בארץ? אז ככה, שקיבלנו את המידע לגבי הגן של הללי, הבנו שיש עוד משפחה אחת בארץ עם הגן הזה, כרגע יש הסכם סודיות, כך שאי אפשר כרגע לפנות אליהם, ובשביל למצוא טיפול, בדרך כלל צריך קבוצת מחקר, ושאין קבוצת מחקר, אין למה להניע טיפול או עזרה לקבוצה כל כך קטנה. אז בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות בפוסט הזה, זה לעשות להגיע לכמה שיותר אנשים, עיניים טובות, ובאמת עם ישראל לא יחזב. כמות השיתופים, הפרגון, החיבוק, העצות הטובות, אין לנו מילים, אנחנו לא מצליחים עדיין להגיע לכולם, אבל זה פשוט לא ברור מאליו וכל כך כל כך מחמם את הלב, יש לנו תחושות טובות. כשפנו אליכם כבר אנשים שאמרו לכם כן, אני נושא את הגן או הילד שלי נושא את הגן? עוד לא פנו אלינו אנשים כאלה שאמרו לנו שהם מכירים את הדבר הזה ככה מקרוב, אבל כן נוצרו כבר חיבורים מאוד מאוד טובים, אפילו לרופאים בבוסטון, כל מיני חוקרים בעולם. כן, חוקר באבו דאבי שחקר את הגן המיוחד הזה שיש אצל הללי. וואו. מחקר שעשו על הגן הזה בקרב 100 ילדים יפנים, ויש שם שני אחים של הקובה במוטציה הזאת. שכדי להגיע למחקרים האלו בעולם, לפחות מערכת הבריאות הישראלית עוזרת לכם בזה, או שאתם צריכים ממש ללקט מאמרים ומחקרים? אז את האמת שכרגע אנשים ממש יקרים, שאפילו הילדים שלהם לא קשורים באותה לקות להללי, פשוט עוזרים לנו, מתרגמים את הפוסט, שולחים את זה לכל מיני גנטיקאים, חוקרים ורופאים טובים, וזה מתחיל להקות גלים, ויש לי תחושות טובות. והאמונה הגדולה שבעזרת השם באמת אנחנו נתבשר בטוב, ועוד הרבה אנשים בדרך ייהנו מזה. כן, אז נקווה באמת שמי שצופה בנו עכשיו יפנה אליכם ויעזור, יסייע, ישתף את הפוסטים. יוחאי והילה, תודה רבה לכם, תודה. תודה.
בבקשה, תודה רבה, תודה רבה לכולם, ולכל מי שפנה אלינו, ממש תודה רבה. תודה ענקית, להתראות, תודה לכם. אנחנו ממשיכים עם העניין הבא. עשרות חיילים מיחידות שונות בצהל הגישו הבוקר עתירה לבגץ בטענה לדרישה לאשר לכל חייל לגדל זקן. מצטרף אלינו עכשיו גלעד לוי, הידוע בכינויו גלעד המזוקן, ממובילי המאבק. שלום ליטל, טוב להיות כאן. כן, אני חייבת להודות שאיך שנכנסת לאולפן, אמרתי וואו, כזה זקן ארוך, כנראה שעוד לא ראיתי בחיי. כן, זה זקן של אליפויות עולם, אבל לא זקן כזה, אנחנו רוצים שהחיילים יגדלו. יש אליפויות עולם בזקן? נכון, אבל זה לאייטם אחר, כן. לאייטם אחר, כן, אנחנו נשמור אותך. אז מאיפה הגיע עכשיו הרצון הזה לקבל פטור לכולם מזקן? אז לפני מספר חודשים, הרמטכ"ל כוכבי החליט בהוראה לא רשמית, פרסם בעצם הנחיה לא רשמית, שמכחישים שעשו אותה. לצמצם את גידול הזקן בצהל. יש תקנים, מספרים, כל יחידה צריכה להחליט כמה מזוקנים יהיו אצלה. כן. ובעצם מכחישים את הדבר הזה, וזו מדיניות שהיא לא חוקית, היא נגד הפקודה בצהל. בצהל יש היתרים של גידול זקן מטעמים או דתיים, או רפואיים, או אישיים, חיילים שהזקן הוא חלק מהזהות שלהם. כן, אז בוא רגע, לפני שתמשיך, בוא נראה את הסרטון שהכנתם. כן. הנה. מספיק! עד מתי יגלחו את המזוקנים? הגיע הזמן לעצור את זה. מיטב הנוער שלנו מתגייס לצהל להגן על המדינה ועל אזרחיה. הם נותנים את השנים הכי יפות בחייהם לטובת מערכת שקובעת כל תחום ביום יום. מתי לקום בבוקר, מה לאכול, איך לסדר את המיטה. אבל לקחת לחיילים את הזקן? להחליט על הגוף שלנו? לא ולא. כן, אתה אומר להחליט על הגוף שלנו, אבל אתה יודע, גם שער ארוך אסור בצהל, אז לאן נגיע? נאפשר הכל? זהו, אני לא נכנס לנושאים אחרים. בנושא של הזקן, יש פקודה ברורה. צהל אומר, מותר לגדל זקן בהנחיות מסוימות, יש תקנות, איזה סוגים זקן מותר. ומה שקורה בפועל זה אפליה חמורה מאוד בין, אני אגדיר, מי שלא נראה מספיק דתי, מי שלא מספיק דתי, לא יקבל פטור זקן, לעומת מי שדתי מספיק ויקבל כמעט באופן אוטומטי פטור זקן. זה יוצר אפליה חמורה, ויש גם אפליה בין קצונה בכירה לכל מי שלא נחשב מספיק בכיר. יש לנו רשימה של למעלה מ-200 קצינים שמתעטרים בזקן. אתה מבין אבל את ההכרח שבאחידות בצהל, בעובדה שכולם לובשים את אותם מדים, יש אחידות בשיער, בזקן, כלומר שזה גם מפריע טכנית. לא יודעת, לעשות מערב נגיד עם זקן כמו שלך, זה נראה לי קצת קשה. כן, אני מכבד את ערך האחידות. אני בעצמי משרת במילואים כלוחם, יש לי אפילו עוד שבועיים מילואים. מה אתה עושה באמת כשאתה במילואים? אתה אוסף את הזקן? יש לי קסדה בנגמש, זה מסתדר מצוין. אני אגיד שאם ערך האחידות היה כל כך חשוב, אז אולי היו מחליטים שכולם היו מתגלחים, לא שאני חושב שזה מה שצריך לקרות, אבל יש אפליה חמורה. הטיעון האחידות נופל כש-20 או 30 אחוז מצהל, גם ככה היה לו היתרי זקן חוקיים שנשללו ממנו. אני חייבת להגיד לך, כמי ששירתה במגב, שיש שם לא מעט גברים מטופחים, עם זקנים, זה לא כזה קשה להוציא פטור מזקן היום, בימינו. אני ממש שמח שהעלית את זה. במגב, קל מאוד להוציא פטור זקן, זה כמעט אוטומטי. אני ממש רואה את זה כמעט בכל התמונות, כולם שם עם זקנים. גם המפכ"ל המיועד שלנו הולך להיות מזוקן, אז אין שום טיעון נגד אחידות או משמעת. אי אפשר לטעון שחייל דתי שיש לו פטור זקן מטעמים דתיים הוא לא ממושמע. כן. זה לא כל כך עובד. אז למה במגב כן ובצהל לא? למה שוטרים כן ובצהל לא? מה ההבדל? זה משמעת אחרת? ואם יאשרו זקן, אבל חייבים לאסוף את הזקן, כמו שבנות חייבות לאסוף את השיער בקוקו, בנות בקרבי? אני לפחות לא מדמיין זקן כמו שלי אצל חיילים. מוזמנים לנסות, אבל זה זקן יחסית נדיר. חיילים רוצים זקן קצר, שיעלום אותם. חיילים שבעצם מרגע שגדלו להם שיערות על הפנים, הם פשוט מכירים את עצמם עם זקן, ויהיה תקנים, כמו שיש תקנים לשיער, שזה עד אורך מסוים. ככה גם זקן, אפשר שיהיה מינימום ומקסימום. גם ככה זה קורה, והתקנות האלה כבר קיימות בצבא, פשוט צריך לאכוף אותם. ואני חייב להגיד שאלפי חיילים עומדים מאחורינו ותמכו בנו והביאו אותנו היום לעתור לבגץ על זה. בעצם אלפי חיילים שגם עוקבים אחרינו ברשתות החברתיות וגם תמכו כספית, חיילים בקורונה, ככה זה חשוב להם, שלא ייקחו את הזהות שלהם, ובגלל זה ככה הגענו היום לבגץ. כן, שאני חייבת לשאול אותך לסיום, כמה זמן ביום אתה מעביר בלטפח את הזקן הזה? אני באופן אישי מאוד מהר, רק 5 דקות, קצת מים חמים וזה מסתדר.
אבל יש שם כבר תכשירים, ג'לים, עניינים, וקסים. נכון, אבל אני אומר לכל מי ששואל אותי, בזקן קצר עד 2-3 סנטימטרים, שזה רוב החיילים, לא צריכים שום תכשירים ולא צריכים להשקיע בזה את הכסף. גם לא בתכשירי לגילוח, אגב, שזה חבל הכסף על כל הסכינים והקצף גילוח והמברשות וחבל. אתה לא מרגיש שאתם קצת מפספסים את המהות שבה, בכיף שבה, לא להתעסק בשיער ולהיות גבר, אין לך את כל ההתעסקות הזאת, אתה מביא על עצמך ההתעסקות. זקן זה הדבר הטבעי, זה קורה לבד. צריך להחליט אקטיבית להתגלח כל בוקר ולעשות את זה, זה ההתעסקות האמיתית. כן, יפה, מעניין. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי זה, אבל אני רוצה לשמוע עוד על אליפויות העולם. גלעד לוי, תודה רבה. תודה רבה ושיהיה לנו בהצמחה. בהצמחה זה חמוד. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה דור הזום, תערוכה של תמונות חדשה בחולון, מנסה להביא את סיפורם של תלמידי הקורונה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בימי הקורונה, כשהשירותים הציבוריים נעשים דיגיטליים, יש בעיה ללקויי שמיעה להסתדר. לשם כך נפתח קורס אוריינות דיגיטלית לנשים חרשות. דווקא בחברה הערבית הבדואית בנגב, מצטרף אלינו סמיר אבו עבד ממרכז סוויץ'. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. לפני שתספר לי על המיזם הזה, ספר לי באמת על הקושי של נשים חרשות להתנהל היום בשנה הלא פשוטה הזו סביב הקורונה. תראי, אני חוויתי את זה דווקא בעידן הקורונה, שהתחיל כל הסגרים וכל הבעיות עם התקשורת עצמה. זה נבע מקושי בהתניידות לקופות חולים וחנויות ועוד הרבה שירותים שנמנענו לעסוק בהם. בגדול התקשורת עצמה עברה להיות דיגיטלית והתעורר הצורך לעשות סדנה שהיא באמת מחברת את החרשים וכבדי שמיעה להתחבר לעולם הדיגיטל שהם אף פעם לא התנסו בעבודה באונליין מול כל מיני גורמים, ומשם התעורר הצורך לקיים סדנה כזאת. אז מה באמת אתם מלמדים אותן בסדנה, ואיך באמת אתם מתגברים על הקושי הלימודי או התקשורי? קודם כל קוראים לסדנה, לתוכנית הקול השקט, שבעצם היא סדנה שבעזרתה אנחנו מלמדים בדואיות מהחברה הבדואית איך לעבוד מול האונליין. בעצם נלמד כמה דברים מאוד מאוד חשובים להתנהגות ביום יום. לדוגמה, רכישה באונליין, גם לעבוד מול קופות חולים באונליין, ועוד המון מגוונים כמו עבודה מול בנק ומוסדות ציבוריים, שבשביל לקבל את כל המסמכים שהם דורשים בעצם ביום יום. כשאני חייבת לציין שבתקופה הזו של הקורונה בחברה הישראלית עלה בעצם, עלתה הטענה שלא בכל בית יש מחשב, שלא לכל הילדים יש מחשבים שהם יכולים להיות בזום. אתה נתקל בזה גם בחברה הבדואית? נכון מאוד. איך שאמרתי שהחברה הבדואית היא באמת חברה שהיא בעצם סובלת מתשתיות לקויות, ועלה הצורך באמת להתחיל כבר לקיים סדנאות מהסוג הזה דווקא לנשים שהן כבדות שמיעה, ועלה הצורך בעצם להביא אותם אלינו למרכז סוויץ' שנותן את כל השירותים הדיגיטליים, כולל מחשוב וכולל המון מערכות שמוכנות ללמד אותם. כלומר, אתה אומר, גם אם אין להן מחשבים בבית, הן יכולות להגיע למרכז, להיעזר בכם ולהשתמש במחשבים שם. נכון, חלק מהתוכנית הזאת היא באמת לתת להם את כל הצורך הזה. האמת, התוכנית נרקמה ביחד עם ארגון הג'וינט ומשרד העבודה והרווחה,
מועצת אל-קסום, שבעזרתם אנחנו מצליחים להגיע לאנשים האלה ולקיים סדנאות מהסוג הזה. וזה היתרון שיש לנו במרכז סוויץ', באמת לייצר חיבורים ולקיים את הסדנה הזאת בצורה הכי טובה והכי חכמה. כן, חשוב, חשוב מאוד, וישר כוח על היוזמה הזו. סמיר אבו עבד, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. חוות אביר שהוקמה על ידי אמי ורחל אביר, החלוצים של פתחת ערד, תיקרא מהיום חוות רון, להנצחת הלוחם רון קוקי, זיכרונו לברכה, שנרצח במרחק קילומטרים בודדים מהמקום. מצטרף אלינו יואל זילברמן, מנכ"ל השומר החדש, שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום. ספר לנו על על היוזמה הזו. טוב, נתחיל קודם כל בית הלוחמים למשפחת אדלסון, נראה לי שאי אפשר להתעלם מזה. באמת צדיקים שאין הרבה כמותם בעם היהודי, בטח בדורות האחרונים, השפיעו רבות על מה שקורה כאן, מה שעוד יקרה. ובהמשך לזה, אז אפשר גם באמת לעלות ולדבר על משפחת קוקי, אבל לפני זה נדבר על משפחת אביר. מי שלא מכיר, ההקמה של ערד אזור שנות ה-70, חבורה נהדרת שעולה שם לקרקע, יש זוג אחד אמיץ שמקים חווה במרחק כמה קילומטרים מהעיר עצמה. בעצם אותו זוג, אמי ורחל, מקימים את החווה שהופכת להיות מרכז החיים של ילדי ערד, ממש כמעט כל ילד בערד מתחנך בלרכב הסוסים אצל רחל ואמי, ובאמת שניהם מגיעים לגיל מבוגר, עד גיל 80 ויותר נמצאים בחווה, ממשיכים שם לאחוז את הקרקע, מגדלים גידולים חקלאיים בסביבה, ומחפשים ממשיכי דרך, ממשיכי דרך ציונים, שיקחו את המשימה החלוצית הצעירה של להביא את האנשים להפריח את השממה ולהתחבר לקהילה של ערד, להתחבר לקהילה גם של הבדואים שחיים בפזורה מסביב, ובעצם יחד עם בועז קוקיה ושותפים נוספים אנחנו בעצם רוכשים עם את החווה, כשאנחנו בעצם הולכים להפוך את החווה למרכז חינוכי חקלאי, שזה יהיה מרכז שיחבר את הצעירים של העיר, יחבר צעירים מכל המדינה, גם לחקלאות מדברית, אבל לא פחות מחקלאות מדברית, יחבר גם לסביבה עצמה. השאיפה היא לייצר שם גם מרכז שדרכו ייצוא, לעבוד בגדש דרום הר חברון, שנמצא ממש בסמוך לבח נחל. מדהים. ובעצם שבמסגרת כל הפעילות הזאת, אנחנו ננציח את הזכר של רון, הלוחם של הנחל, שנרצח לפני 3 שנים על ידי בני אבלה, בנו של בועז קוקיה, ושההנצחה שלו תהיה הנצחה של חיים ושל חיבור, חיבור של אדם ואדמה. וזהו, היום גרים שם חבורה מופלאה, 10 צעירים וצעירות שבעצם סיימו את פרק הצבא שלהם, ובמקום להיות עכשיו בדרום אמריקה או בכל מקום אחר, גם לאור הנסיבות, בחרו לעבוד בחקלאות, והם נמצאים בחווה ויוצאים משם לעבודות בסביבה. החווה הזאת תהיה בעצם חן, שיוכל להכלס בו מאות של צעירים וצעירות, וככה לא רק שהוא לא ילך אחורה משום מבחינה ללאש, הוא יהיה מרכז שוקק חיים. מדהים. כמו שאמרנו, חוויה מדברית והמשך האחיזה בקרקע, זה כמו שאמרת, הפצה של אור באזור. כן, זה כמו שאמרת יואל, באמת המאבק הכי הכי חשוב בטרור הוא המשך האחיזה שלנו כאן והפרחת השממה כאן בישראל. אני כן רוצה לדבר איתך קצת גם על השומר החדש ועל השנה הלא פשוטה הזו שהייתה לכם בצל הקורונה. אני מניחה שהיו לכם גם קשיים בהבאת מתנדבים בתנאים הלא פשוטים האלה. אז אני חייב להגיד שלנו הייתה שנה מדהימה. אני יכול להגיד שהקושי בלהביא מתנדבים היה במקומות שבהם גופי הממשלה מנעו את זה, אבל בעצם על פי התקנות של משרד הבריאות מתחילת המשבר, חקלאות הייתה ונשארה מפעל חיוני. כן. בעקבות זאת הגיעו יותר מ-100,000 מתנדבים השנה לשטח. אנחנו הבאנו כמויות אדירות של מתנדבים. חשוב להגיד שאותם מתנדבות ומתנדבים הצילו מעל 450 משקים מפשיטת רגל ומקריסה כלכלית. רק בתקופה של הדרים כתפו מעל 60,000 טון של פירות הדרים, שווי של מעל 500 מיליארד שקלים, בלי אותם מתנדבות ומתנדבים, היינו רואים פה קריסה של עסקים אדירים בישראל, ואני חייב להגיד שהשנה הזאת הוציאה אותנו אופטימיים. אנחנו כבר בונים מהלך לתעסוקה של 5,000 חיילים משוחררים, אנחנו מבינים שאפשר להחליף עובדים זרים בישראל ולהחזיר את העבודה לעובדים ישראלים, אנחנו רואים מוטיבציה אדירה, מתנדבות ומתנדבים שהגיעו דרך האפליקציה שלנו, דרך סנדו, ממש בכמויות אדירות.
תיכנסי לאפליקציה, תראה גם עכשיו, חקלאים מלאים במתנדבים שכבר נרשמו מדהים. ומגיעים, גם במהלך הסגר, כי זו עבודה חיונית, וזה יתרון שאין לו אח ורע, ולכן אני מזמין את האנשים שבבית, אם אתם רוצים לעשות משהו משמעותי איתכם, עם הילדים וכן הלאה, לצאת לעבוד בחקלאות, כשאתם פוגשים את השוטר בכביש, אני אגיד לכם כל הכבוד, ולכן לנו הייתה שנה נפלאה, ואני מקווה שבזכות הדבר הזה, עוד נראה פה תופעות יוצאות דופן, של חיבור של צעירים לאדמה, וכמו שאמר, המשך אחיזה בקרקע, ולהפוך אותה ליותר ויותר, מרכיב בלתי נפרד מהזהות שלנו, מרכיב בלתי נפרד מהחיבור שלנו, גם אחד לשני, אפשר להתחבר יותר, וזה יקרה דרך האדמה. כן, אז אני אגיד, אתה אומר להם כל הכבוד, אני אגיד לך כל הכבוד. יואל זילברמן, מנכ"ל השומר החדש, ישר כוח, תמשיכו עם העבודה הכל כך חשובה הזו. תודה. תודה, נפגש בשטח. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו למסיבת העיתונאים שמכנסת שרון אלרועי פרייס. בואו נשמע, נתחבר למסיבה שלה. נציגים של קופות החולים, נציגים של האקדמיה וגם נציגי ציבור. המטרה של הוועדה הזאת היא לפעול באופן שקוף, והיום לאחר מסיבת העיתונאים גם יעלה סיכום הוועדה וגם המצגת שהוצגה בוועדה עם כל הנתונים שהיו שם. אז הוועדה הזאת בעצם מתרכזת על, עוסקת בשלושה דברים. אחד, בבטיחות של החיסונים, לראות איזה תופעות לוואי מופיעות, באיזה שכיחות, באיזה מקרים ומה ניתוח הנתונים שלנו בהקשר הזה. הדבר השני זה מועילות החיסונים, עד כמה החיסונים מועילים והאם הם נכשלים. חייבים להגיד מילת הזהרה. רק השבוע התחלנו לתת את מנת החיסון השנייה, ורק שבוע אחרי מנת החיסון השנייה אנחנו יודעים שמגיעים להגנה מקסימלית. זאת אומרת, כל הנתונים שבהם אנחנו מסתכלים עד כמה אנשים חלו אחרי מנת חיסון אחת, זה לא מפתיע אותנו. אחרי מנת חיסון אחת לא מגיעים להגנה מלאה, ולכן כל כך חשוב באמת להדגיש ולהגיע למנת החיסון השנייה ולא לוותר עליה. והדבר האחרון שמאוד חשוב לנו זה הנגשה של המידע הזה לציבור, ולוודא שאנחנו פועלים באמת בשקיפות. חשוב לנו שהכל יהיה בחוץ, שלא תהיה איזושהי הרגשה שמשרד הבריאות מסתיר דברים או מעלים דברים. זה עבודה שאנחנו כולנו עושים ביחד, והיינו רוצים שכולכם תראו את זה, וגם הציבור יראה את הנתונים של הבטיחות ושל היעילות בצורה הכי ברורה. והדבר האחרון שהיה הרבה דיונים עליו, זה הנושא של המידע שעובר לפייזר. אנחנו עובדים עם פייזר להעלות את כל ההסכם באופן מלא ושקוף. יש שם כמה חלקים שנוגעים להסכם המסחרי גם, ולכן שם הבעיות. אבל החלק העיקרי הוא איזה מידע עובר, ואתם רואים בשקופית איזה מידע עובר לפייזר. המידע הזה הוא מידע אגרגטיבי, כללי, שמדבר על כמות המאומתים לשבוע, כמות החולים המאושפזים לשבוע, כמות החולים הקשים והקריטיים, אנשים מונשמים, כמות הפטירות וכולי. אתם רואים את הכל, זה למעשה מידע, כפי שאמרתי כבר כמה פעמים, ויצא גם בהודעה של משרד הבריאות, מידע אגרגטיבי על המחלה, לא עובר שום מידע אחר, לא פרטני, לא מזוהה ולא לא מזוהה, שום מידע אחר, אפילו לא על תופעות לוואי, מחלות רקע, שום דבר שכזה, רק מידע אגרגטיבי על מה מצב התחלואה במדינת ישראל בעקבות המגפה הזאת, במטרה לראות מתי אנחנו מגיעים עם חיסונים למצב שבו אנחנו מתחילים לשבור את העקומות ומתחילים לראות את המגפה הזאת מאחורינו. זהו, עד כאן, אני אשמח לענות לשאלות. כן, אז זאת הייתה ההצהרה של שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לעניין הבא. זו הייתה שנה לא פשוטה עבור התלמידים והסטודנטים, שנה שבה הם ראו זה את זה בעיקר דרך הזום. עכשיו תערוכת תמונות חדשה בחולון מנסה להביא את סיפורם של תלמידי הקורונה. מצטרפת אלינו גלית בראל, מנהלת האגף לחינוך על יסודי בחולון. שלום. ערב טוב, שלום. מאיפה הגיע הרעיון לתעד איך מתנהלים התלמידים והסטודנטים בשנת הקורונה הזו? יש לנו בעיר מגמות רבות לתקשורת, קולנוע ואומנות. אלה מגמות שיוצרות ומייצרות לא מעט תכנים מעניינים, מרגשים, ובחרנו לאסוף את העבודות. את עבודות הסטילס, את עבודות הוידאו, את הסרטים הדוקומנטריים, העלילתיים, את הפרויקטים של הניו מדיה, ואיתם ליצור איזשהו מרחב עירוני שגם מתכתב ככה עם התפיסה העירונית שלנו, שניתן ללמוד במרחב העירוני. התערוכה תופיע בכיכר ויצמן,
ויוצגו בה 26 עבודות מאוד גדולות של תלמידי מגמת גם צילום הסטילס וגם מגמת האמנות. כן, כשאנחנו רואים שם באמת מגוון של תמונות, פשוט פניתם לתלמידים וביקשתם שישלחו את הדברים שהם תיעדו במהלך השנה? אנחנו פנינו לרכזים הנפלאים של המגמות, רכזים שהמציאו את הפדגוגיה מחדש, רכזים שהצליחו ללמד עריכה, שהצליחו ליצור או לעודד את התלמידים ליצור, והם אלה שאספו לנו את העבודות שבעצם מאפשרות לנו ככה צוהר לתוך עולמם של הילדים, שאכן היה מורכב בזמן זה. כן, אני בטוחה שהיה לא פשוט, אגב, את כמנהלת האגף לחינוך על יסודי, לחשוב גם על ההיבטים הרגשיים, הנפשיים, של מה שעוברים התלמידים בשנה הלא פשוטה הזו. נכון, זה דבר שמעסיק אותנו מאוד, מעבר לזכאות לבגרות, גם מעסיק אותנו באמת נפשם והצרכים של הילדים בתקופה הזו. אני חייבת להגיד שהמגמות האלה, המגמות תקשורת, קולנוע ואומנות, מאפשרות לנו להתבונן בחיים באופן בלתי אמצעי, לא דרך שיח, אלא דרך התוצרים שהם מייצרים. דרך אגב, לצד התערוכה הזו מוקם גם מרחב דיגיטלי ענק, לדעתי ייחודי בארץ, שאליו אנחנו נכניס את כל העבודות של התלמידים שיצרו במהלך השנה. אנחנו רגילים לעשות פסטיבל שבו מציגים את העבודות, אבל לאור הנסיבות מצאנו פורמט מרתק שבו ניתן יהיה להסתובב בין החדרים ולראות גם את ההפקות הוידאו שלהם וכל התוצרים הנוספים. אז באמת מי שרוצה לראות את התמונות הנבחרות, את יצירות האמנות הללו, איפה הוא יכול לעשות את זה? אז את היצירות האמנות אנחנו פותחים את הארוחה בסוף ינואר בכיכר ויצמן בחולון. העבודות יהיו תלויות שם למשך חודשיים, הלוואי וזה כבר יסכם את הקורונה, והמרחב האינטרנטי שיפתח, גם כי אנחנו ישלח קישור דרך בתי הספר, דרך אתר הפייסבוק העירוני, ודרכו אנחנו נעביר ונזמין את כולם להציץ לעולמם של התלמידים שלנו. כן, אגב, מה, אולי במשפט, מה קורה אצלכם שם עם החיסונים למורים, שם בחולון? אז אני הגיעה לומר שממש בימים אלה חוסנו, התחלנו לחסן ביוזמת ראש העיר את כל הצוותים של החינוך המיוחד, אחריהם את כל כיתות אגף שחר, וממש אתמול והיום כל מי שנרשם יכול היה להתחסן. זאת אומרת, הצוותים החינוכיים שלנו בימים אלה אנחנו מסיימים את החיסון שלהם. מרשים, מרשים מאוד. גלית ברל, תודה רבה לך, וכאמור התערוכה תוצג במסגרת העונה הישראלית לעיצוב בחולון. תודה רבה. תודה לכם. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה עדיין חם יחסית ויבש. משעות אחר הצהריים, הרוחות יתחזקו, ואוויר קריר יותר, ולך יחל לחדור לאזורנו. יעשה מעט אביך, לקראת הלילה ברביעי, יחלו לרדת גשמים מקומיים ברוב חלקי הארץ, ויתכנו סופות רעמים. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו עודד מנשה, ובשבע ריקלין ושות מרחבת הבימה. המשך צפייה נעימה ולהתראות.